שלום לכם, מה העניינים? מה יש הרבה? יש הרבה מתווים ויש גם הרבה הרבה משחקים והפעלות וערכות הפעלה לליל הסדר למשפחות ולילדים. שולחים אליי מלא, כל הזמן שולחים אליי ערכות כאלה. אני רוצה לספר לכם על ערכה אחת שהתאהבתי בה, כי זה פשוט משחק יפהפה. הנה זה, קוראים לזה זמן משפחתנו. זה משחק קופסה מאוד איכותי, עם חידות והפעלות ומשחקים לכל המשפחה, ולכל המשפחה זה באמת, הם מסומנים רמות קושי, שכתוב, זה לילדים מעל גיל 11, זה לילדים מעל גיל 7, לילדים מעל גיל 4, ככה שאפשר לעצור במשחק ולהגיד, עכשיו זה רק לקטנים, זו חידה רק לקטנים, והגדולים לא משתתפים, עכשיו זה חידה רק לגדולים, כן, כדי לא להביך ילדים או לעשות את זה קל מדי, פשוט יש, זה מסומן לפי רמות קושי. זה באמת באמת כיפי, כי צריך לאסוף את הרמזים מכל שלבי המשחק כדי להגיע לתשובה על השלב האחרון. זאת אומרת, מי שיתוף פעולה כזה, אם אתם לא אספתם את הרמזים, לא יהיה לכם אפשרות לענות על החידה האחרונה. החידה האחרונה מתבססת על כל הקלפים שהצלחתם לאסוף. זה עשוי מאוד מאוד איכותי. אופ, ראיתם את הפעמותים שלי? פעמותים חדשים, לא קשור. עשוי מאוד איכותי, מאוד מעוצב, מאוד יפה. יש פה מלא סוגי קלפים, הסברים נורא ברורים על איך משחקים, לוחות של משחק, ועוד משהו שאני רוצה להגיד לכם, זה שבכלל לא חייבים לשחק את זה בליל הסדר. זה לא שזה, יש איזו נקודה בהגדה שלנו עכשיו, בשלב הזה של ההגדה, צריך לעשות את הדבר הזה והזה, את ההפעלה הזאת והזאת, שזה קצת בייס אותי בהפעלות אחרות, כי זה פשוט, לא לכל המשפחות זה מתאים לעשות משחק בליל הסדר. לפעמים זה מאוד מעריך את ליל הסדר, ובמשחק הזה, בזמן משפחתנו המתוק והיפה, אפשר לשחק את זה בשבת הגדול, אפשר לשחק את זה בימים שלפני פסח, אפשר לשחק את זה כל השנה. זה פשוט משחק קופסה, איכותי וטוב, שנותן את הערכים של ההגדה והערכים של פסח. רואים אותי? הנה אני. אחלה אחלה של משחק, פיתחה את זה דוקטור בשם קרן, אני ממש שמחה לפרגן לנשים. היא דוקטור לחינוך מדעי, הרבה שנים עשתה פיתוח פדגוגי של תוכניות לימודים, ולדבר הזה יש ערך מוסף נהדר. עוד ערך מוסף קטן, אתם קבלים לי קופון הנחה קטנטן, מיד תראו אותו. שיהיה חג כשר ושמח, ממליצה מאוד על זמן משפחתנו לליל הסדר, למשפחות. יופי, יופי של דבר. גם יופי של פמותים, אבל זה לא קשור. ביי.